לפני שבוע בדיוק, לא? כן, שני שעבר. ומה אתה רואה באותו יום? את אבא יוצא מהבית בצעדים כבדים שמעירים אותי. ילד כל הציוד הזית שלהם. זאת הפעם האחרונה שראיתי אותו. עבדתי פה ביער וראיתי את הבקתה שלך מרחוק. אולי אני יכול לישון כאן? לא, אל תשקר לי. תגיד לי את האמת, מה עשית לו? תאכל או תלך. באת לפה להפנות אצבע מאשימה, למצוא תשובה, לפעמים